אז מה קורה רובוטים? כן, פוקסי גיימינג, ואנחנו בסרטון חדש אבל קצר מאוד. אז היום אני... יש לנו ספיישל 40 סאבים, אני לא מאמין, הגענו ל-40 סאבים ומעלה. והיום יש ספיישל שאלות תשובות. אז תשאלו אותי שאלות בתגובות. לא יודע, זה שאלות שעניינו אתכם, אבל חוץ מהשאלות איפה אתה גר, מה השם שלך ומה השם שלך שלך, שאלות שקשורות לא יודע לערוץ, אוקיי? טוב, אז יאללה, תודה על הלייקים, לצפיות, ואתמול היה פשוט לייב מטורף. כל מי שהיה בלייב הזה פשוט גבר רצח. טוב, אז אני לא אחפור לכם יותר מדי, פשוט לכו תרדו למטה.